השבוע בסדר חברתי. מה עמדתם של המועמדים לכנסת ביחס לקהילה הגאה? צריך להכניס לפשע שנאה את נושא זהות המגדר שבכלל לא קיימת שם. צריך להכניס את זה שבמשרד הפנים זכותי להירשם על פי המין שאני רוצה להירשם. שביתת האחיות, הסולידריות הולכת וגדלה. מדינת ישראל בצרה צורה בלעדיהן, והן חיוניות לכל דבר שאנחנו עושים במסגרת הרפואית. קורבן נוסף לבריונות של חברות ההשמה. ביום שבת פתאום בהפתעה מגיעים אל הביתה מחברת כוח האדם, אומרים לה יאללה לא רוצים אותך פה, תרזי את החפצים. הפנסיונרים העולים, תמונת מצב. אני לא знаю законов этой страны. אני не понимаю, где они находятся. То есть им нужна помощь государства. הלא נחמדים מביאים אור לשכונות. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. עימות בחירות בין ראשי המפלגות ספק אם יתקיים, אך פאנלים ביוזמה של תנועות וארגונים חברתיים אליהם מוזמנים נציגי המפלגות יש לרוב. כך לדוגמה ביום שני בערב התקיים פאנל ביוזמת הבית הפתוח לגאווה וסובלנות, אליו הוזמנו נציגי כל המפלגות להציג את עמדתם ביחס לקהילה הגאה. גם אנחנו היינו שם. אנחנו כמפלגה, כך צריך להיות על כל פנים, לא באים ומבקשים מסקטור מסוים, בואו תצטרפו אלינו, כי אנחנו נדאג. רק אני בא ואומר, לא נהיה נגד, בשום פנים ואופן. יחד עם ניצן הורוביץ, במהלך אותם שנתיים שאני נמצאת בכנסת, הקמתי שדולה נגד הומופוביה בכנסת ישראל, ואני אחרי במהלך. אני הצלחתי להעביר חוק בכנסת, שאוסר על אפליה מינית, אפליית הומוסקסואלים ולסביות בשירות התעסוקה. אבל אחד מהיוזמים היה חבר הכנסת דוקטור עפו אגבריה. חבר הכנסת עפו אגבריה גר בעיר הכי שמרנית. כשעפו אגבריה יוצא החוצה מביתו, הוא צריך לדבר עם אנשים שהם ברובם אנשים דתיים, מסורתיים, שתמונת העולם שלהם לגבי הקהילה מאוד שונה מאשר תמונת העולם של חלק מהאנשים שיושבים כאן. עבור עפו אגבריה להעביר את החוק הזה ולהיות אחד היוזמים שלו, זה מעשה של אומץ. אני לא באתי לספר מה אני עשיתי. אני מציע שתפתחו את הרקורד שלנו, שלי, של דוב חנין ואחרים בכנסת. איזה הצעות חוק אנחנו חוקקנו. אני גם הייתי חבר בוועדה באותה שדולה שנינו דיברה אליה. מבחינתי, לבוא ולהתגייס למען הקהילה הגאה ועל הזכויות שלכם, אני נלחם גם על הזכויות שלי ביחד. צריך להכניס לפשע שנאה את נושא זהות המגדר שבכלל לא קיימת שם. צריך להכניס את זה שבמשרד הפנים זכותי להירשם על פי המין שאני רוצה להירשם, ולא אם עשיתי ניתוח כזה. אמנם כל המפלגות הוזמנו לפאנל, אך חלקן בחרו לא להגיע. כנראה אותם 10% מכלל הבוחרים אינם כוח אלקטורלי משמעותי עבור חלק מהמפלגות שהוזמנו. שביתת האחיות נכנסת לשבוע השלישי, וטרם נראה פתרון באופק. למרות הכרת בית הדין האזורי לעבודה בתל אביב בצדקת התביעות, ממשיך האוצר להתנכר לאחים ולאחיות. עתימות האוצר הביאה ארגוני עובדים נוספים להפגין תמיכה במחאת האחיות. ביום ראשון הצטרפו כלל עובדי בתי החולים של שירותי בריאות כללית להפגנות הזדהות עם השובתות. באותה עת הפגינו אחיות מוסמכות לצד דור המחר של מקצוע הסיעוד על הדשא של בית החולים סורוקה. לדאבוני, כנראה לממשלה לא אכפת מהחולים שלה, לממשלה לא אכפת מהמטופלים, כי כשהממשלה צריכה את הטיפול, אחד מחברי הכנסת צריך טיפול, הוא מקבל את הטיפול הטוב ביותר, הוא לא ממתין לתור לניתוח מספר חודשים, לא ממתין לתורים במרפאות, לא שוכב בפרוסדורים. רוצים לחיות, לא רוצים לסבול. אנחנו נמצאים שלב אחרון לפני קריסה, אם לא תהיה איזשהו שינוי מהותי, גם מבחינת ההתייחסות של הממשלה, ולא תהיה שינוי בשכר של אחיות והכרה בכל מקצוע לאומית. שום 2,000 אחיות שנרשמו עכשיו חדשות, הסטודנטים לסיעוד לא יעזרו לנו, כי הם לא יעבדו במקצוע. גם אלו שמכירים את עבודתן של האחיות מקרוב, הרופאים והחולים, תומכים במחאתן. מדינת ישראל בצרה צורה בלעדיהן, והן חיוניות לכל דבר שאנחנו עושים במסגרת הרפואית. אנחנו היינו צריכים לקום וללכת יחד איתם לפחות לכמה שעות בשביל להבהיר שכמו שהדברים עומדים כרגע בארץ לא נוכל
להמשיך ולהעמיד מערכת בריאות ראויה. השביתה הזאת מפריעה לכל העם, חבל על הזמן. דלווחי ישתדרו איתם שיגמרו מה שיותר מהר לפני שאנשים ימותו לכם. אם היינו משביתים את שדה התעופה שעה אחת, מיד היינו מקבלים מה שאנחנו היינו רוצים. ככה זה כשאי אפשר פשוט להוריד את השלטר. ולנושא אחר, מה יעלה בגורלה של מאגרת עבודה שמתלוננת על תנאי העסקתה? לפני כשבועיים הגיעה לארץ סמך, מאגרת ממולדובה, לעבוד באופן חוקי בסיעוד. תנאי העסקה הקשים הובילו את סמך להתלונן בפני נציגי חברת ההשמה. אלו בחרו להגיב, איך לומר, באופן יצירתי. ביום שבת פתאום בהפתעה מגיעים אליה הביתה מחברת כוח האדם, אומרים לה יאללה לא רוצים אותך פה, תארזי את החפצים. האישה מחברת כוח האדם מחזיקה אותה בכוח ודוחפת אותה לתוך האוטו, היא לא יודעת לאן נוסעים, היא לא יודעת מה קורה איתה, והיא מוצאת את עצמה בנתב"ג. שם האיש מחברת כוח האדם מוסר בשמה את המסמכים, את הדרכון, את המזוודה שלה, ואומר לה יאללה יאללה, המטוס עולה לטוס קדימה קדימה מהר מהר. ואז היא מוצאת את עצמה לבד אחרי שהם סוף סוף עזבו אותה בנתב"ג. היא מסרבת לעלות על הטיסה, מתחילה לבכות, וכך מוצאים אותה השוטרים, והם מגלים שאין לה מה שנקרא אינטרוויזה. השוטרים אמרו, את מסורבת כניסה לישראל, כי הוויזה שלך לא בתוקף. כך היא מצאה את עצמה במתקן מסורבים בנתב"ג, שזה ממש כמו מתקן מעצר. דיון בעתירה שהוגשה בשמה של סמך על ידי המוקד לסיוע לעובדים זרים אפשר את שחרורה בהפקדת ערבות. אחרי שהיה דיון, הסכים משרד הפנים שהיא תשתחרר למשך 30 יום, ממהלכה מתוכל להשיג מעסיק. היחס המזלזל אליו זוכים סמך ועוד רבות ורבים אחרים נובע בין היתר מתקנות משרד הפנים שמתנות את שהותם של מאגרי עבודה בטוב ליבם של מעסיקיהם. זאת מבלי להזכיר את דמי התיווך המופלגים אותם מאגרי העבודה נאלצים לשלם. אור לגויים. אחוז ניכר מהפנסיונרים קוראים תחת נטל יוקר המחיה ומוצאים עצמם מתלבטים בין קניית אוכל לבין רכישת תרופות. לא מדובר במדינת עולם שלישי, אלא באוכלוסייה הולכת וגדלה של גמלאים בישראל, לרוב יוצאי ברית המועצות לשעבר, שלא מצליחים להתחיל את החודש. על המאבק לחיים בכתבה הבאה. הקריאות לצדק חברתי שעלו מהמחאה בשנה שעברה, גרו אחריהם בזמנו גם את הפנסיונרים, אך עד מהרה הם הבינו שהטבה במצבם לא תגיע מהמחאה החברתית. אני השתתפתי בהפגנה גם שבת הזו, גם שבת שעברה, הלכתי עם שלט גדול, צעקתי כל מה שצעקו ושרתי את כל השירים ששרו, אבל הרגשתי שזה לא נוגע לבני גילי. כיום חיים מעל 750 אלף בני 65 ומעלה, שמתוכם כ-20% נזקקים לשירותי הרווחה. Мне много не надо. Я не претендую ни на какие там хоромы, понимаете ли, на деликатесы. Если я лишусь этого жилья, то я не знаю, как я смогу. Вот у нас даётся комната в подвале 1800 шекелей. Где мне взять такие деньги? כמחצית מהקשישים הנזקקים לסיוע הם עולים מברית המועצות לשעבר. אנשים שעבדו כל חייהם ולעת זקנה רובם נאלצים להסתפק בקצבת הזקנה של הביטוח הלאומי. מי שהגיע לפה מברית המועצות הגיעו בלי כסף, מן הסתם לא ירשו דירות מהסבתות, והתקופה שהם עבדו פה היא לא מספיקה כדי לזכות בפנסיה. ואז נוצר מצב שיש אנשים שבעצם יש להם השכלה גבוהה, עבדו בתחום 40-50 שנה, ולמעשה הם לא יקבלו פנסיה. המצוקה הכלכלית פוגעת ביכולתם של הקשישים, יוצא חבר המדינות לספק את צרכיהם הבסיסיים, ורבים מהם סובלים מחוסר ביטחון תזונתי ובעיות דיור, כגון חוסר חימום בחורף ומחסור במים חמים. невыносимое положение влияет на их здоровье, тем более они не знают иврита, как правило. Они не знают законов этой страны. Они не понимают, где они находятся. То есть им нужна помощь государства. Это ответственность и тех стран, из которых они приехали. Понятно, им должны что-то платить. Но сейчас об этом поздно говорить. Израиль на это повлиять, в общем-то, не может. Израилю должно быть стыдно, что эти люди находятся в таком бедственном, нищенском положении. יש כאלה הספורים שישראל ביתנו, מפלגת העולים, דווקא שותפה להרעת מצבם.
פוליטיקאים דוברי רוסית שכנראה חושבים שהמגזר שלהם פשוט מטומטם, כי כל דבר שהם עושים הולך נגד המגזר, והם חושבים שעדיין ימשיכו להצביע להם. למשל, הצביעו נגד הצעת החוק על כך שאנשים יוכלו לקבל פנסיות מרוסיה ולקבל השלמת הכנסה מישראל. הם הצביעו נגד הצעת החוק להעלאת שכר מינימום במשק. מי עובד בשכר מינימום בישראל? הרבה מאלה שעובדים הם עולים, שעובדים בניקיון ועבודות הכי לא מתוגמלות. מצב הקשישים בארץ, או במיוחד של עולי ברית המועצות לשעבר, יכול היה להוות אתגר לא פשוט לנבחרי הציבור לקראת הבחירות הקרובות, אילו ציבור זה היה מהווה כוח אלקטורלי מהותי. אולי על זה נאמר, והדרת פני זקן. ללא בר רפאלי ואפקטים מיוחדים, הצליחה קבוצת פעילי השכונות הלא נחמדים להפיק גם היא אירוע חנוכה. בניגוד לאירועי המיינסטרים, כאן לא נאלצו ההורים להיפרד ממאות שקלים עבור כרטיס הכניסה. הגעתם לגן התקווה, ויש היום את הפסטיבל האלטרנטיבי, שיזמנו אותו אני והחברים שלי הלא נחמדים. עד היום היו לנו המון בעיות, עד היום. והגלה הסתבך בדרך, הוא הגיע. החשמל, רון חולדאי, שלח את הבריונים שלו לנתק לנו את החשמל, אבל הסתדרנו. אז נכון, אין כאן פיות או נסיכות, אך את תפקידן מילאו גיבורות המאבק החברתי בשכונות שהצליחו לשמח את קהל הילדים וההורים. אין לנו כסף לקחת את הילדים שלנו לבימה או לבנייני האומה, אין לנו את הכספים האלה. אם היה לנו, היינו לוקחים את הילדים. אז הבאנו אותם לכאן, כי אין לנו ברירה אחרת. אנחנו רוצים שהילדים שלנו ייהנו ויבלו בחופש. הרי הילדים שלנו, כל תקופת החופש של חנוכה, לא עשו שום דבר, היו רק בבית. זה היום הראשון שאני הוצאתי את הבן שלי לנו. הנה, מסתבר שהלא נחמדים הם דווקא מאוד נחמדים. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בתוכנית הבאה.